עם הפרופסור טליה איינהורן. בוקר טוב לך גברתי. בוקר אור. תגידי, מה היה חסר לך בחיים? הרי אני יודע, טוב לך, את ברומו של עולם, את יכולה להרשות לעצמך הרבה. מה מביא אותך להצטרף למושב ליצים שכזה? תראה, הרפורמה מאוד מאוד חשובה לי, וכפי שאתה יודע, אני מלווה את ישיבות הוועדה כבר 11 שבועות, וחשוב לדבר על הרפורמה בכל מקום שאני מוזמן אליו. כן. אוקיי. So? בסדר. אז זאת התשובה, וגם על כך אני מוכנה לדבר. תראה, בציבור, בחלק מהציבור נוצרה תבהלה שהיא בלתי מוצדקת לחלוטין. הרפורמה תקרב אותנו למצב שכמו במתוקנות שבדמוקרטיות המערביות. הייתי בשבוע שעבר, בחמישי, שישי, היה כנס במכון מקס פלנק בלוקסמבורג, ישבו שם משפטנים מהשורה הראשונה. כולם, כלומר, אנחנו מחברים אנציקלופדיה. וכולם כמובן התעניינו, רבים התעניינו מה קורה בישראל, כי שומעים דברים באמת נוראים. אבל כשמסבירים את הרפורמה, הם אומרים, שיהיה לכם בהצלחה, מגיע לכם דבר כזה וכן הלאה. כלומר, אנשים מבינים, ודאי משפטנים, שכך מקובל בדמוקרטיות מערביות. ולכן, את הדברים האלה חשוב לומר בכל במה שאני אגיע אליהם. האם יש כבר סימנים שהמפגשים הם רציניים ואפשר להגיע להסכמות? אנחנו התחייבנו לא לדבר על מה שקורה, וזה אני גם אמרתי. לא, אני לא מדבר על מה שקורה, לא רוצה פרטים מהדיונים. אבל את יודעת, אם בשורה התחתונה נגיע למצב של הקואליציה, לא תהיה היכולת למנות שופטים לבית המשפט העליון, כפי שלמשל יש לביידן, שבחוצפתו גם מבקר את מדינת ישראל על המהלכים החוקיים. שלה, לא אז, חוקיים, אלא ביידן לא היה מעלה על דעתו להקים ועדת איתור שתמנה לו יועץ משפטי. נו. היועצים המשפטיים גם בכל המדינות שבהן קיים המוסד הזה, כלומר מדינות המשפט המקובל, הם או שרים בממשלה ממש, או שהם אנשי המפלגה השלטת, כלומר, ולכן הם למשל, באנגליה, היועצת המשפטית, בריטניה, היועצת המשפטית הייתה שרה בממשלה עד שהיא התמנתה. ומה ש... אבל... תראה, אני לא יודעת מה ביידן יודע על הרפורמה. הוא גם לא היה מעלה על דעתו. הרי את יודעת שזה לא הוא בדיוק, אלא הסובבים אותו. זה הרי... אז לך, לא, אבל זה לא משנה, גם לא ידוע לי. תראה, לי מספרים קולגות מה כותבים בעיתונות בחול, ואני צריכה לומר לך שבין מה שהם רואים בעיתונות בחול לבין מה שקורה ברפורמה אין הרבה קשר. אז צריך לומר שוב, כלומר הרעיון, אגב, ההצעה עומדת היום לקריאה שנייה ושלישית, אומרת כך, שאת שני השופטים הראשונים בבית המשפט העליון באמת תוכל הקואליציה למנות, כי צריך רוב שישה והקואליציה יהיה רוב שישה. ואת אופטימית שזה גם מה שיעבור את הוועדה ואת הדיונים שבהם את משתתפת? עוד לא סיימתי, שנייה. בבקשה. מהמינוי השלישי והלאה צריך יהיה הסכמה של האופוזיציה, ומהמינוי הרביעי והלאה צריך יהיה הסכמה גם של בית המשפט. כלומר ההצעה היא מאוד מאוד מאוזנת, וזה הציבור צריך להבין. לא מדובר בהשתלטות על בית המשפט בשום צורה, להפך. עכשיו בוועדה גם ישבו שלושה שופטים, שזה מעל ומעבר, כי זה לא מקובל. הפרופסור טליה איינהורן, את יודעת שאנחנו יודעים את הדברים הללו. השאלה אם יש סיכוי להגיע... הציבור יודע, הציבור מאזין לגלי ישראל, והציבור יודע במה מדובר, והציבור מספיק אינטליגנטי, בוודאי הציבור שהצביע למפלגות הקואליציה. אבל את באמת מאמינה שאפשר להגיע
עם, לאיזשהו מתווה, לאיזשהו הסכם? כמה אנשים אתם בחדר? 150 או סליחה, 120? איך אפשר בכלל תראה, בסופו של דבר, מי הריבון הוא הכנסת. אנחנו בוועדה נציגי הממשלה. צריך לשים לב גם לעניין הזה. אוקיי. ובשורה התחתונה, לדעתך, אפשר... אני מקווה ומייחלת שלעם ישראל תהיה מערכת משפט כמו במתוקנות, במדינות... בהחלט, יש מצב שמהוועדה הזאת לא יצא הסכם על אותו מתווה פשרה של מינוי שני שופטים כפי שעכשיו כבר רק צריך להרים ידיים. אני אגלה לך סוד, תחום המומחיות שלי הוא רק עולם המשפט, אינני חוזת עידות בשום צורה. אתה מבקש ממני יותר ממה שאני יכולה לתת? לא, אני רק, את יודעת, אתה זה בסדר, מותר להיות צודקן, אבל אין לי תשובה לשאלה. טוב, אוקיי, אני מאוד... להגיד, אני רק אומר שראש הממשלה באמת עשה את זה במטרה ברורה להנגיע את הרוחות, וזה חשוב, כי תראה מה שקרה. וגם הנשיא, אני מאמינה שכוונותיו טובות. זה הכל. כוונותיו? כוונותיו הפוליטיות של הנשיא. על פי הפעם האחרונה ששמעתי אותו, לפחות הפרופסור טליה אורן, אני מאוד מודה לך. אני מודה לך, אבי.